נציב יום, הודעה לקדוש ברוך הוא על כל החסדים שעושה עם הנודבת לגאולת עם ישראל, לשמירה על הלוחמים, ומודה לרב בזכות התפילות שתמיד נושעת. אריאל בן אמבט, רפואה שלמה בנפש ובגוף, ויצא מהאוטיזם, אמן. אמן. ברית מילה חלק ג'. המצווה הזו, כמו מצוות השם, טעמיה ושורשיה הנגלים מרובים מאוד, אולם סתריה וסודותיה אין חקר. נאמר מעט ממה שגילו חכמים הקדמונים מחכמי הדורות שאחריהם, זיכרונם כולם לברכה. כתוב בספר החינוך, משורשי מצווה זו: העם אשר הבדיל אדוני להיות נקרא על שמו, רצה הקדוש ברוך הוא לקבוע בהם אות בגופם, להבדילם משאר העמים בצורת הגוף, כפי שהם מובדלים מן העמים בנפשם. ונקבעה הבדלה זו בגולת הזהב שבאדם, כי משם יוצא קיום למין של האדם. עור העורלה פסולת הוא בגוף, נטילתו זה השלמת צורת הגוף. והעם הנבחר חפץ השם יתברך להשלים תכונתו, ורצה שההשלמה הזו תעשה ביד האדם, ולא ברא אותו שלם מבטן לרמוז לו, כי יכולת ניתנה בידו להשלים את עצמו. כשם שהוא משלים צורת גופו, כך בידו להשלים צורת נפשו בהכשר פעולותיו. ובעל העקדה כתב: הנה לפי שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל ולהרבות להם תורה ומצוות, אשר לקיומן הם צריכים עזר אלו מאלו, אז היה מהחוכמה האלוקית לסוקרם בסקרה אחת, והיא תהיה סיבה עצומה להוסיף להם שלום ביניהם, להיותם לב אחד, ולקרוא כולם בשם אלוהיהם אשר הוא בעל בריתם, והם נושאים חותמו, וישמרו ברית שלום זה לזה, ולא יבגדו זה בזה. אותו מקום בגוף האדם שהוא שורש כל חטא ומקור בושה של האדם וחרפתו, מקום משם מתנער יצרו של האדם לשלוט על כולו שלטון בלי מצרים, שם חתם הקדוש ברוך הוא אות ברית קודשו בזרע אהוביו לעד ולמופת, כי יראת אלוהים מושלת בכל האדם ואין עוד מלבדו. וכפי גודל הטומאה העשויה להתפרץ משם בעוד היצר שולט, כך גודל הקדושה הבא לאדם מאותו מקום בשעה שיראת אלוהים מושלת בו. לא זכה אברהם לאות ברית קודש שיהיה חתום בבשרו עד שטיהר מקודם את כל גופו, רוחו ונשמתו, קידש לשמיים בלבד. כשזכה זיקה לכל זרעו שמבטן לשמו יהיו נימולים. מתי? ביום השמיני להיוולדם.
שכן התולדות מכוח מולידים באים. מקום שאברהם חתם, שם הם פותחים. אברהם תיקן כל דבר עורלה, קודם שנעשה תמים, גם מעורלת הבשר. והם זרע אברהם פותחים עולמם, מיד עם התמימות הזו, דהיינו השלמות. כל מה שיעבור עליהם בימי חלדם, הברית הזו לעולם לא תופר מהם. הגויים, ערלי לב, אפילו ימולו בשר עורלתם, אינם אלא כמחתכים בבשר סתם. כי לא נצרפו באש קודש ללהט כוחותיהם לעבודת האלוהים. אבל אם הם נתגיירו ונכנסו תחת כנפי השכינה בכל עול מלכות שמיים עליהם, בזה הם נהפכים לבריה חדשה עם הברית שהם כורתים במילה, ונעשים מעתה זרע אברהם, כאילו היו כך מתחילתם. כי מתחילה פיזר אברהם תורתו בין כל באי עולם, וכל שמץ ממנה מתורתו שנקלט אצל נשמה אחת מבני דורו, מתגלגל ובא במהלך הדורות, עד שבוקע מתוך נפשו של כל גר, כאשר הוא בא לשם שמיים. גרי אמת אלה מנתקים עצמם מאבותיהם מולידיהם, ונעשים בניו של אברהם, אב לכל הגרים. שמחה של מצווה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, בואו ראה שאין חביב לפני האדם יותר מבנו, והוא מל אותו. אם היינו אומרים לאחד מהשמאלנים, אתה אוהב את הבן שלך? כן. אתה מוכן לתת לי אותו שאני אחתוך לו אצבע? אתה משיגנר. אז למה אתה משיגנר? עשית לו ברית בשמיני וחתכת, אתה מבין שם חתיכה במקום כזה רגיש, בלי לשאול אותו והכל. איזה מין שמאלני אתה? אבל זה מצווה שעם ישראל קיבלו אותה בשמחה. שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רע. אמר רבי חנינה, קודם כל אמר רבי נחמן בר שמואל, למה אתה מל? כדי לעשות את רצון בראו. הוא רואה את בנו שופך דם ממילתו, הוא מקבל עליו את זה בשמחה. אמר רבי חנינה, ולא עוד, אלא מוציא הוצאות ועושה יום של שמחה, מה שלא נצטווה, ככתוב בתהילים עין א', ואני תמיד אייחל והוספתי על כל תהילתך. ולא עוד, אלא האדם הולך בלווה וממשכן עצמו ומשמח אותו היום. תנא רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל מצווה שקיבלו עליהם בשמחה, כגון המילה, ככתוב שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רעב, עדיין עושים אותה בשמחה. מכאן אתה למד שכל מישהו מגיש את בנו למילה, כאילו כהן גדול מקריב מנחתו בנזקו על גבי המזבח. מכאן אמרו, חייב אדם לעשות משתה ושמחה באותו היום שזכה למול את בנו. נתנו סמך לדבר ממה שנאמר באברהם אבינו,
בראשית כ"א. ויעש אברהם משתה גדול ביום היגמל את יצחק. מי אמר שזה היה ברית? ביום היגמל, ג' זה 8, ג' מל. ביום היגמל, ג' זה 8 מל. שעשה משתה ביום השמיני להולדת יצחק כאשר נימול. ולמה שמחין במצווה זו יותר? מפני שהיא קדמה לאדם לפני כל המצוות. הרי הוא בן 8 ימים, וכבר נעשתה בו מצווה גדולה. מפני שהקדוש ברוך הוא נתנה לנו כאות ברית בינו ובינינו. ומפני שבתחילת עשייתה, הנימול לא יכול לומר, אני רוצה לימול. ובעל כורחו הוא בא בברית. כל הנותן אות ברית בבשרו, הרי הוא מהול לעולם. ובעל כורחו הוא נשאר בברית. כידוע לכם שברית זה תרי"ב. וכמה מצוות יש? תרי"ג. תוריד אחד, המילה שהוא עושה עכשיו, מה נשאר לו? תרי"ב, ברית. עכשיו הוא נכנס בברית להמשיך את התרי"ב. ישראל תמיד מתפללים ואל תביאני לידי ניסיון. יראים שמא לא יעמדו בו. ולפיכך אין להם שמחה כמו השעה שהם יודעים שהגדולה במצוות הברית שבינו לבינם תהיה קיימת להם תמיד, ואפילו ירצו לא יוכלו להפר אותה, כי היא חקוקה בבשרם. ומפני שאין המצווה הזו זזה מהם אפילו שעה אחת, אז כל המצוות שאדם עושה בבית או בשדה, בבגדים או בדיבור פיו או במאכלו, אדם זה יש שעה שיכול לקיים ויש שעה שאינו יכול לקיים. יש שעה שהוא ערום מן המצוות, ולכך הם שמחים, כי מצווה זאת תמיד מתקיימת בהם. המדרש אומר, בשעה שנכנס דוד לבית המרחץ וראה עצמו ערום, אמר אוי לי שאני עומד ערום בלא מצווה. כשאדם בבית יש לו מצווה מזוזה, כשהוא בית הכנסת יש לו תפילין, כשהוא הולך בדרכים יש עליו ציצית, אבל כשנכנס לבית המרחץ נשאר בלי זה, אין שם מזוזה, אין תפילין, אין ציצית. דוד ראה את עצמו כל 7 מצוות האלה, 4 כנפות, 2 תפילין במזוזה, אין לו. אבל כיוון שנזכר במילה, התיישבה דעתו. וכשיצא מהמרחץ אמר, למנצח על השמינית, על המילה שניתנה בשמיני. כל עצמותי תאמרנה, אמר דוד מלכנו, אני משבחך בכל עבר, ומקיים מצוות, בכל עבר אני מקיים. ציפורניים, איזה מצווה בציפורניים? לעשות פריעה של עור המילה. איזה מצווה אתה עושה בברכיים? סנדק. בשעת מילה ופריעה סנדק כמו מזבח. כל עצמותי תאמרנה, כל האיברים שלי אני עושה לפניך מצווה.
אתמול שאלתי את יבור, תגיד לי, לפעמים אתה, יש לך איזה עצב או דאגה או משהו? אז הוא אמר לי, כן, יש. תן לי דוגמה. נתן לי דוגמה. אמרתי לו, למה אתה צריך להיות עצוב? אתה יודע, אין רגע שאתה לא מקיים מצוות. זה עושר גדול. אם כל רגע מונה מצוות, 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 אז אתה צריך להיות שמח כל הזמן, כי אתה מתעשר כל רגע, כל רגע. המניות שלך עולות, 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 אין הפסק, אין הפסק, אין הפסק, אין הפסק. איזה מצוות אדם מקיים בכל רגע? זקן, ולא תשחית פאת זקניך כל רגע. ברית מילה, פאות, ולא תקיפו פאת ראשכם כל רגע. ציצית, כל רגע, כל רגע. המונה מונה. אתה בארץ ישראל, מצוות יישוב ארץ ישראל חלה עליך בכל רגע, בתנאי שקיבלת. ואמרת, הרי אני מקיים מצוות יישוב ארץ ישראל, כי מצוות צריכות כוונה. כל הזמן. איך אדם לא שמח? אם הוא יודע שהמניות שלו כל הזמן עולות, איך הוא לא שמח? מה זה דאגה? מה זה שטויות? מה זה זה? מה זה? לעומת הרווח הבלתי פוסק. הבלתי פוסק, אפילו אדם שוכב חולה בבית. שוכב חולה, מה? יש עליך ציצית, יש זקן, יש פאות, יש ברית, יש... מה? אתה עשיר אדיר, אתה כל רגע מייצר מצוות. ועוד, ועוד, ועוד. אבל צריך לשמוח במצוות. ניתן דרשות עכשיו, רצף של דרשות על שמחה. בלי שמחה רבותיי, תדעו לכם, זאת מצווה שעושים בשמחה, למרות שזה כאילו ניתוח. מי הולך ניתוח בשמחה? אבל מצוות צריכות שמחה. כל עבודת השם חייבת להיות בשמחה. הארי הקדוש אומר שכל המצוות שאנחנו מקיימים, בכל ההבטחות שהתורה מבטיחה, אינן מתקיימות, אלא אם עשית אותן בשמחה. לדוגמה, אתה רואה שיש מצוות שכתוב עליהן שכר, ולא רואים שאנשים מקבלים את השכר. נגיד אחד מכבד את אביו ואת אמו, באמת בקוצר ימים. כתוב למען יאריכון ימיך. אומר הארי הקדוש, אפילו מצווה זו שהתורה מבטיחה למען יאריכון, אם אתה לא עושה אותה כל הזמן בשמחה, אם אתה לא שמח כל הזמן שאתה מכבד את ההורים וירא מן ההורים, אין את ההבטחה הזאת. ההבטחה היא רק עם שמחה. כמו שכתוב בתוכחה. מה כתוב בסוף אחרי כל הכללות? תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה וטוב לבב מרוב כל, ועבדת את אויביך. וואי, וואי. כל זה תחת במקום שתעבוד את השם בשמחה. ועוד יש לך רוב כל. ואתה לא עובד אותו בשמחה, אתה לא עובד אותו בשמחה, אז תעבוד את האויבים שלך. אז צריך לעבוד את השם בשמחה, וזו אחת המצוות שממש גם החילונים שמחים בה, והיא אבסורדית לכאורה. אתה לוקח ילד רך בלי לשאול אותו ומכניסו בבריתו של אברהם אבינו. בודדים יש מטומטמים שהם לא עושים. שהוא יגדל והוא יחליט, אז גם אל תחנך אותו כלום. שהוא יגדל והוא יחליט. ולמה אתה גר איתו בתל אביב? שהוא יגדל והוא יחליט. ולמה אתה מלביש אותו בגדים כאלה? שהוא יגדל ואז הוא יחליט.
אני שמח במצוות השם. אני שמח שאני חי. אני שמח שאני רואה ומבחין, שאני שומע ומבין, שאני מדבר. אני שמח שאני יהודי, שלא עשני ביידן, שלא עשני גוי, שעשני יהודי. למה לא לשמוח? אני חייב להודות לשם על זה. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. תודה רבה לכם. יום חמישי, מחר שבת, ישמחו במלכותך שומרי שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. מקדש שביעי שבת. מקדש שביעי שבת. ברוכים תהיו, שיהיה לכם יום טוב וקיץ בריא.